פרשת וירא שנת תשע"ה, פותחת הפרשה בהכנסת האורחים שאירח אברום אבינו את המלאכים בביתו ביום השלישי למילה. אומרת התורה בתחילת הפרשה, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירא את לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. מבקש מהם אברהם אבינו, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. יוקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ, ואקחה פת לחם וסעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם, ויאמרו כן תעשה כאשר דיברת. וימהר אברהם האוהל על שרה, ויאמר מהרי, שלוש שאים כמחסולת, לושי ועשי עוגות. ולבקר רץ אברהם, ויקר בן בקר רך וטוב ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. אברהם נמצא בשלישי למילה, ועושה למען המלאכים פעולות מיוחדות, נותן להם חמאה וחלב, שלוש לשונות בחרדל, אומרים חז"ל. באים חז"ל בגמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ו, אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, כל מה שעשה אברהם אבינו למלאכי השרת בעצמו, עשה הקדוש ברוך הוא לבניו בעצמו, וכל מה שעשה אברהם אבינו על ידי שליח, עשה הקדוש ברוך הוא לבניו על ידי שליח. ולהבקר רץ אברהם, קיבלו עם ישראל ורוח נשא מאת השם. ויקח חמה וחלב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, והוא עומד עליהם תחת העץ, הנני עומד שם לפניך על הצור. ואברהם הולך עמם לשלחם, והשם נוסע לפניהם יומם, הולך לפניהם יומם. יוקח נא מעט מים, זה נעשה על ידי שליח, גם הוצאת המים מהסלע על ידי שליח, והקיט בצור ויצאו ממנו מים. עד כאן לשון חז"ל בגמרא במסכת בבא מציע. במדרש רבה בפרשת השבוע, פרשה ממח אות י, מביאים חז"ל שהקדוש ברוך הוא שילם לעם ישראל על מעשה אירוח המלאכים. הוא שילם להם במדבר, הוא שילם להם בארץ ישראל, וישלם להם בעזרת השם לעתיד לבוא כשיבוא המשיח. אומרים חז"ל, אמר רבי אליעזר בשם רב סימאי, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה אמרת יוקח נא מעט מים, חייך שאני פורע לבניך במדבר, ביישוב ולעתיד לבוא. במדבר, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר ענולה, נתן להם מים במדבר, בארה של מרים. בארץ ישראל מניין, שנאמר ארץ נחלי מים, עיינות ותהומות, יוצאים בבקעה ובהר. ולעתיד לבוא מניין, שנאמר ביום ההוא, יצאו מים חיים מירושלים. אתה אמרת ורחצו רגליכם, חייכם שאני פורע לבניך, במדבר, ביישוב ולעתיד לבוא. במדבר מניין שנאמר וארחצך במים. ביישוב ממים, ביישוב מניין שנאמר רחצו היזכו. ולעתיד לבוא, אם רחץ השם את צועד בנות ציון. אתה אמרת, וישענו תחת העץ, חייך שאני פורע לבניך. פרס ענן למסך, הרי במדבר. בארץ ישראל, בסוכות תשבו שבעת ימים. ולעתיד לבוא, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. אתה אמרת ואקחה פת לחם, חייך שאני פורע לבניך. ויאמר השם, הנה ממטיר לכם לחם מן השמיים, הרי במדבר. בארץ מניין, שנאמר ארץ חיטה ושעורה. לעתיד לבוא מניין, שנאמר
יהי פיסת בר וארץ. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו במדרש רבה בפרשת השבוע. במדרש תנחומה בפרשת השבוע באות ד' אומרים חז"ל שבזכות אירוח האורחים המלאכים הללו זכינו אנחנו לשלושת הרגלים וזכינו אנחנו לכמה וכמה מצוות. אומר המדרש, ברגע שאברהם אבינו רץ אחרי המלאכים התחיל הדם מברית המילה לטפטף, נטף לו על רגליו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשכר זה אחוס על בניך בשתי דמים ואפרה משונאיהם, שנאמר ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי, הרי זה דם פסח ודם מילה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, שלוש ריצות רצת, שנאמר ויער וירץ לקראתם, ונאמר ואל הבקר רץ אברהם, וחוץ מזה נאמר וימהר לעשות אותו, אני ארוץ לקראת בניך שלוש פעמים, שנאמר השם מסיני בא וזרח מסעיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרביבות קודש. יוצא שבזכות זה זכינו לקבלת התורה. אתה אמרת יוקח נא, אתן לבניך מצווה שמתחילה במילה יוקח, שנאמר ויקחו להם איש שה לבית אבות. אתה אמרת נא, אתן להם מצווה נוספת, אל תאכלו ממנו נא, עוד מצווה. אתה אמרת מעט, אני אגרש את צונאיהם מארץ ישראל מעט מעט, שנאמר מעט מעט אגרשנו מפניך. אתה אמרת יוקח נא מעט מים, אני נותן להם באר מים במדבר, שנאמר עלי באר. אתה אמרת רחצו רגליכם ארחצה מכל טומאה יום הכיפורים, שנאמר אם רחץ השם צועד בנות ציון. אתה אמרת וישענו תחת העץ, אני נותן להם מצוות סוכה, שנאמר צאו ההר והביאו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי הדס לעשות סוכות, פסוק בספר נחמיה. אתה אמרת ואקחה פת לחם, הנה ממטיר להם לחם מן השמיים, שנאמר וכמו שכתוב הנה ממטיר לכם לחם מן השמיים. אתה אמרת חמאה וחלב, אני נותן להם חמאת בקר וחלב צאן. עד כאן דברי התנחומה באות ד'. יוצא שבזכות המעשה הזה זכינו לחג הפסח, דם פסח ודם מילה, זכינו לקורבן פסח, זכינו למעמד הר סיני, שלוש ריצות שהקדוש ברוך הוא רץ לקראת עם ישראל, וזכינו גם לישיבת סוכה, וזכינו גם לטהרת יום הכיפורים. את כל המועדים זכינו בזכות המעשה הזה של רוח האורחים. כל אחד שקורא את הדברים שואל את עצמו שאלה שמתבקשת. אברהם אבינו זה לא היה אירוח האורחים הראשון שלו בהיסטוריה. אומרת התורה בהמשך, והייתה אשל בבאר שבע, אומרים חז"ל, שאברהם אבינו נטע, פתח בתי תמחוי לאכיל אנשים רעבים, שנאמר אשל ראשי תיבות אכילה, שתייה ולוויה, ושם התורה בכלל לא כותבת מה היה, לא מה נתן אברהם אבינו לאכול, איך הוא נתן לאכול, התורה לא מתייחסת לזה בכלל. והייתה אשל בבאר שבע, בדרך אקראי כותבת התורה אכילה שתייה לוויה. כאן התורה כותבת פרטים, באו שלושה אנשים שבכלל לא צריכים לאכול, אין להם צורך באוכל, וחז"ל אומרים שהם בכלל לא אכלו, רק עשו את עצמם כאילו הם אוכלים, ואברהם אבינו רץ בשלישי למילה לתת אוכל לאנשים שלא צריכים אוכל, והתורה כותבת את כל המערך הגסטרונומי של הסעודה הזאת, כשזה בכלל לא משנה מה הם אכלו, כי בכל לא אכלו, זה נשרף בתוך הפה שלהם בלי שום תועלת, הם לא נהנו מזה ולא שום דבר. אותם אנשים שנהנו מהאירוח של אברהם אבינו, כשאברהם אבינו פתר בתי תמחוי, שם התורה לא כותבת מה הוא נתן, שום דבר לא. אתה רוצה לדעת מה הוא נתן? תפתח אבות דרבי נתן בפרק ז', שם תמצא בדיוק את התפריט של אברהם אבינו. כאן התורה לא כותבת, והייתה אשל בבאר שבע, מה זה? שום דבר לא, התורה לא מתייחסת לזה.
מארחים מלאכים, שאתה בכלל לא צריך את זה, שם התורה כותבת איך הוא ירח, מה הוא ירח, מה אכלו, איך הגישו להם, איך בישלו את זה בלשון, בחרדל, את כל התפריט, את כל מה שנעשה התורה מציינת. וכל אחד שואל את עצמו, הלא יש כאן משהו, מה מונח כאן? המדרש עצמו, בויקרא רבה פרשה למדלת, אומרים חז"ל, אני אקרא את הדברים בפנים, ומה מישהו עושה חסד עם מי שלא צריך לחסד, כמו אברהם עם מלאכי השרת, שכתוב ועומד עליהם תחת העץ ויאכלו, וכי אוכלים היו? אמר רבי יהודה, נראים כאוכלים, אבל הם לא אכלו. ומה פרה הקדוש ברוך הוא לבניו? מה שילם הקדוש ברוך הוא לבנים של אברהם אבינו? המן ירד להם, והבאר עלה להם, והסלב מצוי להם, וענני הכבוד מקיפים אותם, ועמוד ענן נוסע לפניהם. ועל עוד דברים קל וחומר, ומה מי שעושה חסד עם מי שלא צריך לחסד? פרה הקדוש ברוך הוא לבניו, מי שעושה חסד עם מי שצריך לחסד, על אחת כמה וכמה. באים חז"ל ומסבירים לנו, בוא ותראה על מעשה שסוף סוף אף אחד לא נהנה ממנו, תראה מה הקדוש ברוך הוא שילם על אחת כמה וכמה ממעשה שבן אדם כן נהנה ממנו, תאר לעצמך איזה שכר יש. באה התורה ופרטה לך לפרטי פרטים את האירוח הזה של המלאכים כדי לומר לך, השכר העצום הזה שמופיע בחז"ל על מה שקיבל עם ישראל בעקבות המעשה, זה על מעשה שלא היה ממנו תוצאה של הנאה. תאר לעצמך אם היו באים אנשים ונהנים מזה, על אחת כמה וכמה. זה דברי מדרש בויקרא רבה פרשה למדלת. כי הקדוש ברוך הוא אמר להם לבוא כמו אנשים. ולכן מה? לא הבנתי. אם הם היו באים בתוך מלאכים, אז אברהם לא היה טורח. אבל למעשה לא היה כאן שום מנה. טרחת בלי שום מנה. לא הבנתי. אברהם עשה את המעשה שלו, הוא מבחינתו לא יודע שהם מלאכים, אבל למעשה לא היה כאן הנאה. אתה נותן צדקה למישהו שהוא לא צריך צדקה. אתה מבחינתך נתת את הצדקה, אבל הצדקה לא הגיעה ליעדה. אומר הקדוש ברוך הוא, היות ואתה עשית את המעשה שלך, אף על פי שלמעשה לא היה בזה שום דבר, כי הוא היה רמאי ונוכל, הוא לא צריך את הכסף, אתה עשית את שלך. תאר לעצמך, אם אני משלם לך כזה שכר, על דבר שבכלל לא היה בו שום תועלת, אז אם תאר לעצמך כשכן יהיה בזה תועלת, עד ככה כמה וכמה את השכר תקבל. דבר חשבון מאוד פשוט, לא יודע מה הקושי שבדבר. טוב, אלה הדברים שאומר המדרש, דבר נפלא ביותר. רבותיי, בוא נתקדם. רבותיי, בוא נתקדם. חז"ל מלמדים אותנו שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא לא רצה להטריח אותו באורחים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא חמה מן הרתיקה. הוציא חמה, נגיד בחוץ היה 50 מעלות, אף אחד לא מסתובב בחוץ. אף אחד לא מסתובב בחוץ כדי שאברהם לא יטרח באורחים. לא יטרח. אברהם אבינו רואה שלא באים אורחים, הוא הצטער מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רואה שהצער שיש לו מזה שאורחים לא באים יותר קשה מהצער שיש לו בברית המילה. שולח לו אורחים. אומרים חז"ל שהוא שלח את אליעזר עבד אברהם לחפש אורחים. הוא חוזר, אליעזר אומר, לא מוצא אורחים. אברהם, הייתי בחוץ, יצאתי לצומת באר שבע. חיפשתי, אף אחד לא יוצא ברחובות, אפילו לא בעל חיים, לא בני אדם. כזה מזג אוויר, אף אחד לא מסתובב. אומר לאברהם, אני לא מאמין לך. אתה עבד לא נאמן. אם היית רוצה למצוא אורחים, היית מוצא. רבותיי, אומרים לך, תראה מה זה מידת הכנסת אורחים של אברהם אבינו. רבותיי, אני לא מבין מה שנעשה פה, באמת לא מבין. יש מצווה לחפש אורחים? יש מצווה לחפש אורחים? בלי ברית מילה. אתה עומד כאן רבי עקיבא ליד רבי טרפון, סליחה! ת,
אתם רוצים אולי מיטה לישון? בואו, אצלי בבית יש מיטה. אתה מצווה לחפש אורחים? אם בא אליך מישהו, דופק בדלת, אומר שלום, יש לי שבת חתן השבת, אני צריך 3 דירות, באים מחותנים, יש לך אולי דירה לתת? בבקשה, כנס, ברוך השם. בבקשה, זה הכנסת אורחים. בא מישהו, נתקע בשבת, רצה לנסוע לצפון, היה פקק, נתקע בחדרה. נו, לא יכול להמשיך שבת, הוא בא מצלצל למי שאומר, בבקשה, בוא אצלי כל המשפחה, תהיה כל השבת אצלי. זה הכנסת אורחים. אבל אם אין אורחים, יש מצווה לחפש אורחים? איפה מצאת בהלכות בשולחן ערוך מצווה לחפש אורחים? אין! אין אורחים? אם יש אורחים, אתה מצווה. איפה מצאת מצווה לחפש אורחים? לכאורה, לא מצאנו לזה אח ורע. בספר נחל אליהו, הוא הביא שרב שלמה היימן שואל מה אברהם אבינו הצטער שלא היו לו אורחים. למה הדבר דומה? אומר, אם בן אדם בסוכות לא יכול לרדת לסוכה בגלל סיבה כלשהי, הוא מצטער, הוא אומר, אני רוצה לרדת, אני לא יכול. נו, אז הוא מצטער שהוא לא יכול לשבת בסוכה. אם בן אדם בחנוכה רואים אותו מצטער, אומר, למה אתה מצטער? הוא אומר, חבל שאני לא יכול לשבת בסוכה. הוא אומר, מה סוכה? איזה סוכה? חנוכה! מה סוכה? בא בן אדם בט"ו בשבט, אומר, וואו, אני מסתער, אומר, למה? אומר, חבל שאין 4 מינים. אתה לא מצווה, על מה אתה מסתער עכשיו? צער כשבאים אליך אורחים ואין לך מקום. אומר, חבל, אין לי מקום, אני רוצה להריח אורחים. אברהם אבינו הצטער שלא באו אורחים. איפה מצאת דבר כזה? שבן אדם מחויב לחפש אורחים, לא מצאת דבר כזה. והשאלה שלי שאלת, מה הצער של אברהם אבינו שהוא לא משיג אורחים? רבותיי, בוא נלך עוד שלב אחד. ישנה משנה באבות דרבי נתן בפרק ז', יהי ביתך פתוח לרווחה, כיצד? מלמד שיהיה ביתו של אדם פתוח לרווחה לדרום ולמזרח ולמערב ולצפון. זה יכול להיות מציאותי רק אם בן אדם גר בווילה. בן אדם גר בבית רב קומות, הוא לא יכול להיות הפתוח בארבע כיוונים, כי הוציאו על זה צו סגירה על הדירה הזאת. ממילא, יכול להיות רק בווילה, שיש לה 4 כיוונים שאפשר להיכנס מכל הכיוונים. אומרים חז"ל, כגון איוב, שעשה 4 פתחים לביתו. ולמה עשה? כדי שלא יהיו עניים מצטערים להקיף את הבית. איוב עשה 4 פתחים, אם אחד מגיע מרחוב קלי שיכול להיכנס, אחד מרחוב מימון, ואחד מרחוב אחיעזר. מכל כיוון אתה יכול להיכנס. מה, תעשה סיבוב, סובו צבעון והקפוע? כל כיוון אתה יכול להיכנס. יהיו עניים לביתך. אומר המדרש, ולא בני ביתך ממש, אומרת המשנה, אלא שיהיו עניים מסיכים מה שאוכלים ושותחים בתוך ביתך. כדרך שהיו עניים מסיכים מה שאוכלים ושותים בתוך ביתו של איוב. העניים שיצאו מהבית של איוב, וואי וואי וואי, איזה אוכל, איזה אוכל במפורת יוסף. היה עכשיו פרגיות, אכלנו עם צ'יפסים, איזה אוכל במפורת יוסף. רק יצאו החוצה, כולם דיברו על האוכל. אחד נכנס, אומר, מה יש לאכול? הוא אומר, וואה, היום יש במפורת יוסף גם פרגיות, ויש גם על האש, וגם על הבתנור, וגם המוקפצים, הכל יש היום. ככה כולם דיברו. שיהיו עניים בני ביתך שאוכלים ושותים בתוך ביתו של איוב ומסיכים מה יש שם לאכול. וכשבא עליו הפורענות הגדול, שרחמנא ליצלן מתו הילדים שלו, אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא הייתי מאכיל רעבים ומשקה צמאים, ולא הייתי מלביש ערומים. ריבונו של עולם, אני אכלתי רעבים, השקיתי צמאים, הלבשתי אותם, מה אתה מביא עליי כאלה צרות? אומר לה הקדוש ברוך הוא לאיוב, איוב, עדיין לא הגעת לחצי שיעור של אברהם אבינו. הכנוס הסוכים שלך זה חוצי שיעור מאברהם אבינו. רבותיי, חוצי שיעור. בוא נראה את השיעור של אברהם אבינו. אתה יושב ושוהה בתוך ביתך, ואחרים נכנסים אצלך. אתה לא יוצא החוצה. אתה יושב בבית, מי שבא אתה נותן לו לאכול. עת שדרכו לאכול פת חיטים, אתה מאכיל לו פת חיטים. עת שדרכו לאכול בשר, אתה מאכיל אותו בשר. עת שדרכו לשתות יין, אתה משקה לו יין. רבותיי, בא בן אדם לאיוב, שואל אותו, איוב, מה אתה רוצה לאכול? אומר אחד, אני רק רוצה 2 פיתות, חביתה וחומוס. בראבו, מורח לו, נותן לו, אוכלים.
בא אחד אומר, יו, אני כבר הרבה זמן לא אכלתי פרגיות, אתה יכול לעשות לי פרגיות? הוא אומר, למה לא? מה אתה רוצה ליד? זה אומר, צ'יפסים. סבבה, הוא אומר, מיד נכין לא אוכל, ברוך השם, יש מה לאכול. בא אחד אומר, מה אתה רוצה לאכול? מה, מה? שניצל, מה? מה שניצל מהחתונה של אתמול? תן לי, בבקשה, שניצל. כל אחד מה ביקש קיבל. מה אתה שותה? מים מינרלים. מה אתה שותה? דיאט קוקה קולה. לא כל אחד. זה איוב. אברום אבינו אין הכל. מה אברום אבינו? יושב ומהדר בעולם. הוא הולך לחפש אורחים. וכשימצא אורחים, מכניסם בתוך ביתו, את שאין דרכו לאכול פת חיטים, אכילה ופת חיטים. את שאין דרכו לאכול בשר, אכילה ובשר. את שאין דרכו לשתות יין, ישקעו יין. אברום אבינו. בא אליו אחד ואומר לאברום, מה אתה אוכל? אומר, שתי פיתות עם חומוס וחביתה. אומר לו, זה תעשה בטיול שאתה נוסע ללונה פארק. פה אוכלים דברים. בוא אני אתן לך. אכלת פעם פורל? הוא לא יודע מה זה בכלל. חכה שתי דקות, אומר, תגיד תהילים בינתיים. מכניס פורל לתנור, חצי שעה, פורל משהו מיוחד. מהתנור אפוי בלי שמן. דיאט פורל. נותן לו את זה, פורל. אחרי זה מה תשתה אחרי הדק? הוא אומר, מים מינרלים. הוא אומר, מים מינרלים, מה זה קופת חולים פה? תשתה יין אמר הדריזלינג, בציר 92. מה זה אומר? זה אתה שותה אותו, אתה אחרי 3 דקות, אתה עושה אחרי זה. משהו מיוחד. יין מיוחד מאוד. אברום אבינו. מה תאכל מנה עיקרית? מה תאכל? איזה מרק? הוא אומר, מה זה משנה, תביא. לא, יש מרק היום, יש מרק אתמול, תגיד מה אתה רוצה. לא אומר, מה יש? תביא מה שאתה רוצה, תביא מרק עוף. מה זה מרק עוף? מה קרה? יש לך בעיות באולקוס? אכלת מרק פעם, מרק קישואים? אכלת מרק דלת? אכלת פעם מרק פטריות? בוא ניתן לך מושגים. לא, פעם ראשונה, בבקשה, אברום אבינו, נותן מושגים לאנשים, אוכלים מרק. מה תאכל מנה עיקרית? מה שתיתן, אומר. מה אתה רוצה? יש ניצל, יש עוף, יש מוקפצים. בחיים הוא לא שמע את השמות האלה בכלל. תגיד מה, אברום אבינו נותן ברוך השם, מה שאתה רוצה. אברום אבינו מכניס מושגים, איך אומרים לי, קולונרים, לא? מכניס מושגים קולונרים לאנשים. בוא, משהו מיוחד אברום אבינו. לא, אתה תבקש, הוא ילמד אותך. חוזר אברהם אדם הביתה אחרי שהיה אצל אברום אבינו. אשתו נותנת לו שניצל, אומר, גברת, במדבר קיבלתי מוקפצים. במדבר, מה את נותנת לי, עופות? מה קרה לנו? מה זה, סעודה מפסקת? מוקפצים קיבלתי מהמדבר, מה? זה מה שאת נותנת לי? טוב. אברום אבינו גם הולך לחפש אורחים. אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, חצי שיעור לא הגעת. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. ברוך השם, מגיעים אורחים. מגיעים אורחים, קרה לכם מזל טוב והגיעו אורחים. כאן בארץ זה כמעט לא קורה. מתי מגיעים אורחים? בחוץ לארץ, שיהודי נוחת באיזה מדינה שלא תהיה, אתה בא לבית כנסת, רק נכנסת. שואטים עליך כולם. אצל מי אתה בשבת? איפה אתה מתארח? קופצים עליך אנשים. זה משהו לא להאמין. קופצים עליך אנשים, בוא אליי לשבת. כאן נכנס אורח לבית כנסת. מי מסתכל עליו? אם מישהו ניגש אליו, הוא אומר לו רק דבר אחד, זה המקום שלי, תזוז בבקשה. זה הדבר היחיד שכך מתייחסים לאורחים. שום דבר אחר. מה שאורחים? שחית! מישהו דופק בדלת, מבקש ארוחה. מה תאכל? אני לא רוצה להטריח. תעשה לי פיתה עם קצת סלט, ברוך השם. נתת לו פיתה עם סלט וגם חביתה. וגם נתת לו, חוץ מזה, נתת לו גם מילקי. יצאת ידי חובת הכנוס הסורחים? יצאת? לכל הדעות, נכון? כל הדעות, ברוך השם. אני צריך להגיד לו, תשמע, מה פתאום? אתה רוצה חביתה? שום דבר, לא תקבל, לא שומע. אצלי תאכל עכשיו, אני הולך לעשות לך לשון בחרדל עם מיונז. אבל אני חייב לעשות לך חרדל עם מיונז? בא בן אדם, אומר, לא רוצה חרדל, לא רוצה מיונז, תן לי לאכול שתי פיתות, רוצה ללכת לישון. אברום אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, חוצי שיעור מאברום אבינו לא הגעת. חוצי שיעור ממה? אני חייב כך לתת לאורחים לשון בחרדל? אני חייב לתת לאורחים לשתות יין? יין, תבוא סעודה,
תבוא שסיום מסכת, אני אתן לך יין. תבוא בשלוש רגלים, אני אתן לך יין. מה יין? על מה? יום רביעי אחרי צהריים בא אחד, איזה בדואי אחד, אני צריך לתת לו לשתות יין? על מה לתת לו יין? אם שותים לא נוהגים בכלל. מה אתה נותן יין לאנשים? למה אתה נותן? מאיפה לקחת את ההלכה הזאת? האורחים, תן להם להחליט מה שהם רוצים, תן להם לאכול. איוב לחירורי, זה הכנוס הסורחים על פי הלוכה. מה עשה איוב? ישב בבית. מישהו דפק, אומר, אני יכול לאכול משהו? בבקשה. מה אתה רוצה? מה שנתן? נתן לו כל הכבוד. אומרים אלה הקדוש ברוך הוא, עדיין לא הגעת לחוצי שיעור של אברהם אבינו. מה זה חוצי שיעור? איפה כתוב השיעור שהוא לא הגיע לחוצי שיעור? אברהם אבינו זה השיעור, לא נפסק את זה בשולחן ערוך. אברהם אבינו עשה דברים שלא אי אפשר להבין מה הוא עשה בכלל. רבותיי, בוא נלך לעוד שלב אחד. כולנו יודעים שהעולם נברא על החסד. אומרים חז"ל לפסוק, אוי לום חסד יבונה, הקדוש ברוך הוא בשעה שברא את העולם, ברא אותו בחסד. אומרים חז"ל במדרש, בתחילת פרשת וראשית, אומר רב סימון, כשבא הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים חבורות חבירות. מהם אמרו יברא, מהם אמרו אל יברא. זה מה שנאמר בתהילים פה, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד אמר יברא, שהוא גומל חסדים. אמת אומר אל יברא, שכולו שקרים. צדק אמר יברא, שהוא עושה צדקות. שלום אמר אל יברא, שהוא כולו קטטות. יוצא שהעולם נברא בזכות שתיים, צדקה וחסד. בגמרא, במסכת סנהדרין, בדף ל"ח עמוד ב', אומרת הגמרא, אומר רב יהודה אומר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, כת אחת של מלאכי השרת אמרה, שאל אותם הקדוש ברוך הוא, רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אתם רוצים שנעשה בני אדם? אמרו לפניו ריבונו של עולם, מה מעשיו? אמר להם הקדוש ברוך הוא, כך וכך מעשיו. אמרו לפניו ריבונו של עולם, שמה אתה בורא בן אדם? הוא יחטא לפניך. מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו. בשביל מה אתה בורא בני אדם? דור אנוש יחטאו, קין יהרוג את הבל, בשביל מה אתה צריך את זה? ברא, הושיט הקדוש ברוך הוא אצבע קטנה ביניהם ושרפם. באה כת שנייה, רצונכם נברא אדם? שאלו מה מעשיו? אמר כך וכך. אמרו לו, מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו. הושיט הקדוש ברוך הוא אצבע קטנה ושרפם. קרא לכת שלישית, אמר לפעמים לברוא בני אדם? אמרו לפניו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לפניך, מה הועילו? כל העולם כולו שלך, עשה מה שאתה רוצה בעולמך. העולם שלך, תעשה מה שאתה רוצה. אומר המהרש"א, שתי הכיתות הראשונות שהושיט הקדוש ברוך הוא אצבע קטנה ושרפם, זה כת האמת וכת השלום. אלה שאמרו לא לברוא. אמרו, בשביל מה לברוא? יחטאו. הכת השלישית, אם אני מבין נכון, אומר המרשו זה קט החסד. אבל מה אמרה קט החסד? ראשונים שאמרו לפניך, מה הועילו? מה אמרו ראשונים? בשביל מה אתה בורא בן אדם שיחטא? הקדוש ברוך הוא שרף אותם. אמרו הקט השנייה קט החסד, ריבונו של עולם, כולם מבינים שאם יחטא בפניך אין טעם לברוא. בשביל מה אתה בורא מכשיר שכל הזמן יפגע בך? יש טעם לברוא מכשיר שיפגע בך? אין טעם, אז בשביל מה לברוא? ריבונו שלם, בשביל מו לברוא אדם שיפגע בך? אמר החסד, אם אתה ריבונו של עולם מוכן למחול עליהם על העוונות, לעשות איתם חסד ולמחול, תעשה מה שאתה רוצה. ההיגיון שלנו אומר שאין מה לברוא. אבל אם אתה אומר, אתה רוצה למחול להם למרות שהם עוברים עבירות, עשה מה שאתה רוצה. זה קט החסד. כך אומר המרשו עם תוספת שאני חושב שזה הכוונה. יוצא שהעולם נברא בחסד. רבותיי, מתחילת בריאת העולם עד אברהם אבינו, 20 דורות, 2,000 שנה, לא נקרא אדם אחד בשם אדם בעל חסד. אחד לא קראו לו בבריאה בעל חסד. אף על פי שהעולם עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, וחז"ל אומרים על התורה זה יעקב ועל העבודה זה יצחק ועל גמילות חסדים זה אברהם אבינו, העולם עומד 2,000 שנה עוד לפני אברהם אבינו. הוא עמד על חסד, עולם חסד ייבנה. העולם נברא על חסד. אם העולם נברא על חסד, איך יכול להיות
שאלפיים שנה אין פה אחד שהוא בעל חסד. אלפיים שנה לא מצאנו בן אדם אחד שקוראים לו, הנה, מוישה בעל חסד. מאיפה אני יודע שאף אחד לא קראו לו בעל חסד? משום שלא מצאנו בחזל אחד שקוראים לו בעל חסד. למרות שמצאתי משהו שאני הייתי קורא לנוח בעל חסד. למה הייתי קורא לנוח בעל חסד? בגלל שכתוב במדרש שוחר טוב בתהילים, במזמור למדזיין, שלאחר שאברהם פגש את שם בנוח, הוא מלכי צדק מלך שלם, הוא שאל אותו, באיזה זכות יצאתם מהתיבה? אמר לו, בזכות שעשינו צדקה. שאל אותו אברהם, אבינו צדקה, אם יש לכם לעשות צדקה. אמרנו, עשינו צדקה עם הבהמה והחיה והעוף שהיו בתוך התיבה. ולא ראינו, לא נתנו שינה לעינינו במשך שנה שלמה, לא ישנו. יש עוף אחד שאוכל באחד בלילה, ויש בעל חיים אחד שאוכל בשתיים, ויש אחד בשלוש, ויש אחד שאוכל בעלות השחר, ויש אחד בנצח חמה. לא ראינו שינה לעינינו במשך שנה שלמה. אמר אברהם אבינו, ומה אם אלו אנשים הצליחו לצאת מן התיבה בזכות החסד שעשו עם בהמה חיה ועוף? אני אלך ועשה חסד עם בני אדם? מיד והייתה אשל בבאר שבע. מדרש שוחר טוב תהילים מזמור למזיין. יוצא שאת כל מידת החסד של אברהם אבינו, ממי הוא למד? משם בנוח. יוצא ששם בנוח אמר לו, מה הם עשו בתיבה? אם זה הם עשו בתיבה, פירוש דבר שהם בעלי חסד. הם לא נקראים בשום מקום בעלי חסד. איך קוראים להם? נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. לא כתוב נוח איש חסד היה בדורותיו. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. רבותיי, ראיתי בשבת שעברה דבר כל כך יפה. כותב אור החיים הקדוש, בשעה שהיונה חזרה, שלח אותה נוח החוצה, היא חזרה אחרי שבוע, כתוב שנוח שלח את ידו לקחת את היונה. שאול אור החיים הקדוש, בשביל מה הוא שלח את ידו? אם הוא היה נמצא בפנים, אתה חושב שהיונה לא הייתה נכנסת לתוך החלון? אז בשביל מה אתה מוציא את היד? שאול אור החיים הקדוש. אומר החיים, אמר נוח, אני רואה את היונה באה ממרחק, אם היה לה עלי זית בפה, זה סימן שבחוץ יש כבר עצים, היא באה בלי כלום. אם היא באה בלי כלום, פירוש הדבר שמה יש על הרצפה? מים. אז היא שבוע שלם, מה היא עושה? היא שבוע שלם עושה ככה עם הכנפיים. אין לה מקום איפה לנוח, הוא אומר, כל יונה עוצרת לתדלוק הזה, זה עץ. זאת אם אין לה עצים, אז כל השבוע היא עושה ככה. היא עכשיו היא חוזרת אחרי שבוע עם הכנפיים ככה, אומר נוח, היא צריכה לנוח. הושיט את ידו מאוחיים, שיהיה לה פחות מטר לעוף. נוח חשב על הצער בעלי חיים שיש ליונה הזאת. נו, אז תקרא לו בעל חסד? שום דבר לא. איש צדיק תמים היה בדורותיו. רבותיי, אין כמו נוח בחסד. מאיפה אני יודע שאין כמו נוח בחסד? מצאתי תנת ואליהו. רבותיי, פלא מופלא. תנת ואליהו, פרק ת' ז', אומר אליהו הנביא, פעם אחת הייתי יושב בבית המדרש הגדול בירושלים. הוא בא תלמיד אחד, ושאל אותי כמו בן ששואל את אביו, מפני מה נשתנו דורות הראשונים מכל הדורות שהאריכו ימים ושנים? בא אליי ילד ושאל אותי, אליהו, למה הדורות הראשונים האריכו ימים? אמרתי לו, מפני שעשו גמילות חסדים זה עם זה. עשו חסד אחד עם השני. טוב? תדע לך שכך הוא צאו למד מעשרה דורות ראשונים, אדם שאת אנוש קינן מהללל ירד חנוך מתושלח למת נוח. בא אדם לעולם, נולד לו שט. אדם נהיה זקן, הוא נהיה בן 930. אמרו לשט, תעשה טובה, אבא שלך לא מסתדר לבד, לך תעזור לו. אמר שט, בבקשה, הלך לעזור לאבא שלו. בא שט לעולם, בא אנוש בנו. אמרו לאנוש, לך תפל בשט, הוא כבר זקן. הלך לעזור לו. אמרו לו, לך תעזור לסבא שלך, גם הוא צריך עזרה. אמר להם אנוש, אני לא מטפל בסבא שלי, אין אני חייב בו, לא מטפל בסבא שלי. בא אנוש לעולם, בא קנן בנו. אמרו לקנן, טפל באבא שלך, היה זנו מפרמסו. אמרו לקנן, עבוד את אבי אביך, טפל בסבא שלך. אמר להם, אני לא חייב בו, לא מטפל בסבא שלי. עד שבא נוח לעולם, הגיע נוח לעולם, אמרו לו, עבוד את אביך, אבא שלך צריך עזרה.
היה זנו, מפרנסו, מחלקלו, טיפל בו. אמרו לו לנוח, עבוד את אבי אביך, סבא שלך גם צריך עזרה. קיבל עליו לטפל בסבא שלו ובכל הסכנים שבדור. כל מי שצריך, אמר, נוח, תבואו אליי, אני אעזור לכם. יש עוד בעל חסד כזה? אין בעל חסד כזה. אומר התנת ואליהו, לכן בחר בו הקדוש ברוך הוא להיות האיש שדרכו ינצל כל העולם כולו. זהו שנאמר, מגלגלים זכות על ידי זכאי. אומר הקדוש ברוך הוא, הוא מטפל בסכנים. הוא לא אומר, אני לא מטפל בו. תביאו את כל הסכנים, אני מטפל בכולם. ככה, אומר הישוע סיינקוב, אומר השאר למוי ראשם בתנת ואליהו, שעל ידו נברא העולם אחר המבול. בזכות מה? בעל חסד. רבותיי, למה לא קוראים לו עמוד החסד? עמוד החסד זה אברום הובינו, תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום. למה לא קוראים לו בעל חסד? איך קוראים לו? איש צדיק תמים היה בדורותיו. תקרא לו בעל חסד. הוא לא נמצא ברשימה של בעלי חסד. אברום הובינו, הוא הראשון בעולם שקוראים לו תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום. רבותיי, עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. הגמור במסכת סוטה, בדף י' ד', אומרת הגמרא, דור אשרף שמילוי, התורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. תחילתה גמילות חסדים, דכתיב ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. וסופה גמילות חסדים, דכתיב ויקבור אותו בגיא. שואל הספר תוירס אברום, לרב אברום גוזנסקי, השם ייקום דמו. אומר, אני לא מבין. החסד הראשון שהקדוש ברוך הוא עשה בגדים לאדם הראשון? החסד הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא עולם? הקדוש ברוך הוא לא צריך את העולם הזה, העולם הזה הקדוש ברוך הוא מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, הוא לא צריך אותנו בכלל. אז בשביל מה הוא ברא את העולם? אומרים רבותינו, כי מדרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא כולו טוב, ורצה להיטיב איתנו. ברא לנו עולם עם כל טוב שיש בו. ברא לנו שמיים וברא לנו ארץ והפריד מים עליונים מתחתונים וברא אילנות. למה ברא אילנות? מה אתה אומר בברכת האילנות? להנות בהם בני אדם. כדי שבני אדם ייהנו, הקדוש ברוך הוא לא צריך את האילנות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהנה עוד לפני שביקשנו ממנו להיברא. הוא ברא אותנו ונתן לנו שפע. של מה? של אילנות ושל אדמה ושל פירות ושל מים ודגים ובהמות, הכל בשבילנו. אתה מחפש חסד ראשון שהוא הלביש את אדם הראשון, זה החסד הראשון? החסד הראשון, התורה תחילתה חסד, כי הוא ברא עולם. לא. חסד, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. שואל התורס אברום לרב אברום גוזנסקי, זה החסד הראשון? שאלה עצומה. רבותיי, עוד שאלה אחת. בעזר השם, ובזה הגענו אל תחילת הצירוץ. בפרשת השבוע שלנו, לאחר שסדום התהפכה, וכל התושבים הפסיקו לעבור ממקום למקום, כי אנשים כבר לא עברו שם, החריטו את כל תושבי סדום ועמורה, אדמה וצבועים, אז גם היה פחות אנשים שגרו שם באזור של אברהם אבינו. אומרת התורה, וישא משם אברהם, אומר רש"י, שראה שראו חרבו הכרכים ופסקו העוברים ושבים, נסע משם. אמר אברהם אבינו, כבר לא באים אורחים, אני רוצה ללכת לעבור איפה שבאים אנשים. עם הכביש הזה כבר לא עוברים אנשים, נעבור למקום אחר. איפה הוא הלך לגור? הלך לגור בגרר. טוב, אבימלך מיד שולח לברר מי זאת אשתו. הגיע אברהם עם אישה שחזל אומרים שהייתה היפה שבעולם, עסקה שהכל צריכים ביופייה. הוא לוקח את שרה, שואלת אברהם מי זה, אומר אחותי, שואל אותה מי זה אחי, לוקח את שרה. ויבוא אלוקים אל אבימלך בחלום הלילה, ויאמר לו, הנך מת על האישה אשר לקחת, והיא בעולת בעל. ואבימלך לא קרב אליה, ויאמר השם הגוי גם צדיק תהרוג, הלא הוא אמר אחותי היא, והיא אמרה אחי הוא, בתום לבבי וניקון כפי, עשיתי זאת. רווקה, באה עם אח שלה, ולמה שאתי מחפשת שידוך? לקחתי אותה, עשיתי לה חסד. נו, אומר, אמר לו קדוש ברוך הוא, ויאמר לה אלוקים, גם אנוכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, ויחסוך גם אנוכי אותך מחתול לי. השב את האישה, תשב את האישה הזאת לבעלה, ותגיד לאברהם שיתפלל עליך, כי
כי נביאו. טוב, בסוף הקטע אומרת התורה, ויתפלל אברהם אל האלוקים, וירפא אלוקים את אבימלך ואת אשתו ועמותיו, וילדו. כי הצור הצר השם בעד כל רחם לבית אבימלך, הדבר שרה יש את אברהם. אומרים חזל, הקדוש ברוך הוא סתם להם את כל יציאת הנקבים. לא יכלו לעשות צרכים, לא יכלו ללדת, שום דבר לא. איסורים נוראים. באו, אמרו לאברהם, אברהם התפלל וירפאו על דבר שרה. שרה אמרה, אותו תרפא, אותו אל תרפא. עברה אחד אחד וטיפלה בכולם. עד כאן הדברים. רבותיי, בואו נעבור הלאה. כן. מה? למה לוט לא נהנש ממה? כן. לוט לא נהנש, למה? למה? מה הקשר שלך עם לוט? מה אכפת לך מה לוט? כן. הקדוש ברוך הוא אמר ללוט ללכת לארץ ישראל? לא, אתה הולך איתו. יכול ללכת הלאה, לאיפה שהוא רוצה. למי זה מפריע? לא מקבל עונש? למה יקבל עונש? כי לאברהם הוא אמר ללכת לארץ ישראל. אז אם הוא ירד למצרים, אז הוא עבר על מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. ללוט הוא לא אמר ללכת לארץ ישראל. מה? ייחוס? למי? ייחוס? בטח יש לו ייחוס. הוא בן אחי אברהם. לא מגיע לו עונש, כי לא אמרו לו ללכת בכלל לארץ ישראל. שבוע שעבר שאלנו בכלל, מה פתאום הוא עלה לאוטובוס? ודיברנו בשבוע שעבר, מי ביקש ממנו ללכת בכלל? הוא לא היה נהג מונית, אז בשביל מה הוא בא? ודיברנו שבוע שעבר, לא? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. לא שאלת, אז לא דיברנו. רבותיי, בוא נתקדם הלאה. בהמשך הפרשה, ויהי בעת ההיא, ויאמר אבימלך ופיחול צר צבאו אל אברהם לאמור, אלוקים ממך בכל אשר אתה עושה. ראינו שהקדוש ברוך הוא איתך. במה הקדוש ברוך הוא איתך? אומר רש"י, יצאת מסדום, יצאת מהמלחמה, וגם אשתך נפקדה. פעם ראשונה שאתה יודע שאלוקים איתו? זה חדש? מי עשה אצלך ביקור בית? מי ביקר אותך בחלום הלילה? אלוקים, מה הוא אמר לך? אומר לך, אדוני, תחזיר מהר את האישה, אם לא אתה מת. מי אומר לך? הקדוש ברוך הוא. אומר לו, לא ידעתי, חשבתי רבקה. הוא אמר אחותי, אמר אחי, לקחתי אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאתה ידעת, שעשית בסדר, אבל תחזיר אותה מהר. הם לא יכולים לצאת לשירותים, אברהם אבינו מתפלל ומשחרר אותם. משחרר אותם, אחרי זה מה הוא אומר? אחרי כל זה אומר, עכשיו אני יודע שאלוקים איתך. איך אתה יודע שאלוקים איתך? גם יצאת מלחמת המלאכים וגם אשתך ילדה. מה, זה עכשיו נודע לך? אתה לא יודע שאלוקים איתו ברגע שהוא הגיע לגור בגרר. הגיע לגור בגרר. נגעת באשתו, קיבלת ביקור בית של מי? של הקדוש ברוך הוא. עכשיו נודע לך שאלוקים איתו, מה קרה? רבותיי, עכשיו נודע לך שאשתך אשתו ילדה? היית בסעודה, ביום יגמלת יצחק, מי היה בסעודה הזאת? הוא אומר, שכל גדולי הדור היו שם, מי גדולי הדור? ביניהם היה אבי מלך. נודע לו עכשיו, נודע לי שאלוקים איתך? מה אתה, חדש בטבריה? מה זה נודע לי עכשיו שאלוקים איתך? הוא בא לאברהם אבינו, אומר, שמע, אני רוצה לכרות איתך ברית. בוא נכרת איתך ברית, והוכיח אברהם את אבי מלך על אודות בהר המים, משמע. הפציינטים שלך, העבדים שלך, אומר לאבימלך, אלה גנבים גדולים. העבדים שלי חפרו בארות, והם הלכו וחטפו את הבאר. אומר לו אבימלך, שמע, לא ידעתי מזה. לא ידעתי. הוא אומר, לא רק לא ידעתי, גם אתה פיחול לא אמרת לי. וגם אתה לא הגעתת לי, אומר לשר הביטחון שלו. אומר לו שר הביטחון, וגם אני לא ידעתי. נפנה לרמטכ"ל. זהו, סגרו את התיק. הם לא יודעים משום דבר. לא יודעים, נו, אז מה קרה עם הבאר? לקחו אותה או לא לקחו אותה? הוכיח אותו, זה נשאר אצל אבימלך או נשאר אצל אברהם? אומרים חז"ל במדרש בקצרה, בדרשות אבן שואה בארוכה,
אמר לאברהם אבינו, אתה אומר שהבאר שלך, אני אומר שהבאר שלי. בוא נעשה בדיקה קצרה, אפשר לפתור את זה ברגע. בוא נלך אני ואתה לבאר, נראה למי יעלו המים. אם המים עולים לקראתי שלי, אם המים עולים לקראתך שלך. אומר לו, אם אלך הזאת, זה לא עובד, אומר, אתה יודע להגיד שמות שהמים קופצים מלמטה. אני לא הולך איתך. אומר לאברהם אבינו, אל תלך איתי. קח כבשה אחת משלי וכבשה אחת משלך. תלך בבקשה לבאר, תיקח את הכבשים. למי שיעלו המים, סימן שהבאר שלו. הביא את הכבש שלו, לא זז שום דבר. הביא את הכבש של אברהם, עולה מהבאר. באמת, הבאר שלו. נו, גמרנו, יש הוכחה של מי הבאר. הוא קורא איתו ברית. רבותיי, בפרשת תולדות, עוד שבועיים, תחזיקו מעמד בעזרת השם. פרשת תולדות, יצחק אבינו הולך לגור בגרר. הוא מגיע לגרר, ברוך השם, עד הדבר הראשון, אבי מלך רוצה לקחת את אשתו. רוצה לקחת את אשתו, אחרי זה יתברר לו שזה לא אח אותו, זאת אשתו, עוזב אותה. וישרה יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה היא 100 שערים. במפורט, זרה, היה צריך לתת טונה, יצא 100 טון, ברוך השם. מה הוא עשה מעשרות? חילק לכל עניי גרר. ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד, והיה לו מקנה צאן ומקנה בקר ועבודה רבה, ויקנו אותו פלישתים. וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים וימלאו עפר. איזה אנשים טובים. יש לכם מים. יש לכם מים, בארות. מה אתם סותמים? תמשכו, תיקחו את המים, תהנו מזה. אברהם חפר אותה. ואם שמים בטון בתוך או סותמים אותו, מן דחר שמי. בא אבי מלך ליצחק אבינו, אומר, תעשה טובה, לך מפה. לך מאמנו, בבקשה, לך מפה. כי עצמת ממנו מאוד. מה, מהשערים, לא עזוב, לא, לך מפה. וילך משם יצחק. ויחן בנחל גרר וישב שם. אומר רשי, לפני שהוא יצא משם, והלך לגור בנחל גרר, וישב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו ויסתמו פלישתים אחרי מות אברהם. הולך עכשיו יצחק, אומר, לפני שאני יוצא מפה אני רוצה לחפור את הבארות שאבא זיכרונו לברכה חפר. הולך חופר את כל הבארות שאחרי זה הפלישתים סתמו אותה, הוא חופר את כל הבארות שמילאו אותה מים וזהו. ממשיכה התורה ואומרת, ויחפרו עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים, ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק, לנו המים. קרא לזה עסק, יתעסקו עמו. הולפים לחפור באר אחרת ויריבו גם עליה. ויקרא שמה שטנה. חופר באר שלישית ולא רבו עליה. ויקרא שמה רחובות. יצחק הולך משם, הוא לא עומד להישאר. חבר'ה, אני חופר לכם בארות, רבים איתו. אתה לא תחפור בארות, רבים איתו עסק, שטנה, ברחובות משאירים אותו. יצחק עבר לנחל גרר, תישארו עם הבורות, לחיים טובים או לשלום. אומרת התורה, ואבי מלך הלך אליו מגרר. מגיע אבי מלך, אומר, בוא נכרות ברית. אומר לו יצחק, מה אתם רוצים? מדוע באתם אליי ואתם סנאתם אותי ותשלחוני מאיתכם? מה אתם רוצים? גירשתם אותי. מה ברית? ויאמרו, ראו ראינו כי היה השם עמך. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא איתך. איך אתה רואה שהקדוש ברוך הוא איתך? אומר כאן רש"י, איתך ועם אבא שלך, ראו ראינו, גם באביך וגם בך. מה ראו ראינו? שהשם איתך, בוא נכרות ברית. אם תעשה עמנו רע, כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום. אתה ברוך השם. אומר לו אבי מלך, איזה נופת צופים. עשינו איתך רק טוב, עשינו איתך. שואל המדרש, בוא תגיד לי איזה טוב הוא עשה. בוא תגיד לי מה הוא עשה טוב, תגיד. אומר המדרש, אמשול לך משל למה הדבר דומה. האריה בג'ונגל טרף איזה בעל חיים, תפס איזה יחמור, חיסל אותו. תוך כדי החיסול, הוא הלך לבנוע את הליטרה בשר, נתקע לו עצם בגרון. לא להיכנס, לא לצאת. האריה בג'ונגל נותן שעקה, כל הג'ונגל מגיע, רב אריה, ווסי גשן, רב אריה, מה קרה? אף אוזן גרון, אומר, תפוס לו בגרון. כולם אומרים, תפתח, תפתח, תפתח. מביאים פלאפון כשר, מסתכלים בפנים. באמת, אומר, יש לו שם עצם תקועה. מי יכול להיכנס? בפנים לא עושים. בן אדם היה יכול להיכנס. מי יכול להיכנס?
אמרו יש עוף אחד, קוראים לו קורה מצרית אני חושב, יש לו גם גרון ארוך, גם מקור ארוך, הוא גם יכול עם הגרון ולהיכנס בפנים. אמרו תקראו לה קורה מצרית, קוראים להם, מסתכלת, אומר מה תשלם שאני אוציא לך את העצם? שואל אותה, קורה מצרית, תשמע, עוף חכם אומר, בוס בסולת, מה? תגיד מה אתה משלם? נו, אתה תשאר עם זה בפנים. מה אתה משלם? אומר, תוציא, תקבלי בוכתה. בוכתה, תראה איזה טיפשה במקום לקחת ערבון. תקבלי בוכתה. היא נכנסת פנימה, מוציאה את העצם. אריה משתחרר, אומר, נו, מה אתה משלם? אומר, תגידי תודה שלא סגרתי עליך את הפה, אומר. שלם לך? יכלתי לסגור עליך את הפה, חיית זיכרונה לברכה כבר. אומר המדרש, אומר אבי מלך, לא, רצינו איתך רק טוב. מה טוב? אומר, יכלנו לחסל אותך, רבלה. לא חיסלנו אותך, עשינו איתך רק טוב. זה אבי מלך רוצה לכרות ברית עם יצחק אבינו. למה? ראינו שהקדוש ברוך הוא איתך. עכשיו נודע לך שהקדוש ברוך הוא איתי? הרי בשנה היה 100 שערים. ראית שאני שוקל טונה יוצא 100 טון. ויקנו בו פלישתים, אמרו, לך מפה. אנחנו לא עומדים בזה. אתה זורע יוצא פי 100. יש לך 100 עיזים שנה אחת, אחרי זה 5,000. לך מפה, אתה מוציא לנו את העיניים. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא איתו? למה לא קראת איתו איתו ברית כשהוא עדיין גר בגרר? אומר לו, לך מפה, הוא נמצא בחוץ, אומר, רגע, ראיתי שהקדוש ברוך הוא איתך, בוא נחתום. מה זה? שאלת הספר זיכרון משה, שאלה יפהפייה. רבותיי, אם ככה הדברים בסייעתא דשמיא, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב. אני רוצה להסביר יסוד, ואולי אני אקעקע את כל עולם החסד של עם ישראל, ואני מתנצל על כך. המלבים כותב יסוד, של המלבים הגעתי דרך הספר שנקרא שיח יצחק, ואני רוצה להציב שאלה. כאן בבית הכנסת הגדול, באחרי תפילת שחרית, מגיע בן אדם ואומר, רבותיי, יש לי ילדים לחתן, חיתנתי כבר 5, יש לי עוד 5 ילדים, אני מסובך עם חובות, אני לא עובד, ותעזרו לי וזה, צועק, יש לו חתימות, ברוך השם. עובר בין כל השולחנות, חתן לו 10 שקל, 20 שקל, 30 שקל, 40 שקל, 100 שקל, 200 שקל, חותם לו הוראות קבע, 40 כפול 40, ברוך השם, אנשים טובים. שבן אדם עושה את זה, הוא עושה חסד, או שהוא עושה רחמים? הוא מרחם עליו ונותן לו, או שהוא עושה אותו חסד ונותן לו? הלו, מישהו ער פה? רחמים? יופי. רבותיי, עומד מישהו, הצילו, הצילו, הצילו בז'בוטינסקי, מה קרה? פנצ'ר, יש לו פנצ'ר. עושה הציל, אומר, אתה עושה ברקס, עוצר בצד. מה קרה? אומר, יש לי פנצ'ר, אומר, אני לא יכול להתכופף, יש לי בעיות עם הגב, תעשה טובה. אתה יכול? אתה כופף ועושה לו, מרים לו, מה זה? זה חסד או רחמים? לא שמעתי, חסד או רחמים? חסד! בטוח חסד? יופי. רבותיי, הולכים לקופת חולים, לא משנה של איזה קופה, הולכים לקופת חולים, עומד בן אדם, האמא נכנסה עם הילד בן שנה, נכנסה איתו לאיזה חדר שם, והשאירה את התינוק בחוץ. השאירה את התינוק בחוץ, תינוק בן 6 חודשים. צעקות עד לב השמיים. אתה ניגש, נותן לו מוצץ. חסד או רחמים? מה זה? יופי, רבותיי, עומד אדם עם קבלים, חורף, קבלים, עד יש אחד עובר מדיק לו וישרי, קבלים, שם ברקס, עושה, מחבר, חוסם את התנועה, מחבר, חסד או רחמים? חסד. יופי, רבותיי, כל מה שאמרתי עכשיו ורק אמרתי על קצה המסלג, הכל זה רחמים, שום דבר זה לא חסד. רק שרחמים זה ענף מתוך ענפי החסד. אומר המלבים, ואני אסביר את הדברים ביתר שאת על פי חובת הלבבות בשער עבודת אלוקים.
על פי המלבין חסד זה לא זה רחמים. על פי שרה, אבוי דס אלויקים לחוי וסה לבובס, זה גם לא חסד וגם לא רחמים. זה מה זה? זה טיפול במצוקה שלך, אז אתה עושה את החסד הזה. אם בא מישהו והתינוק צורח בקופת חולים, צורח, אתה בא נותן לו מוצץ. אתה חושב שזה חסד? זה לא. אתה חושב שזה רחמים? זה לא. אתה יודע מה זה? אתה לא יכול לסבול את הרעש. אתה לא סובל את הרעש, אתה שם מוצץ. אילו לא היה לך בעיה עם הרעש, אומר שיצג שתכניס אותו איתה, מה משאירה אותה בחוץ? רק אתה יש לך בעיה עם הדציבלים האלה. למה כואב לך הראש? קיבלת חיסון נגד שבת והראש שלך מתפוצץ? אני לא יכול לסבול, אתה ניגש, אתה מוצץ. לא חסד ולא רחמים, רק השתקת המצפון שלך. אומר חוי וסלבובס, הרבה פעמים שאתה נותן צדקה, זה לא בגלל שאתה נותן צדקה כי אתה מרחם עליו. אתה יודע למה אתה נותן צדקה? כי הוא אמר שהוא מסכן ויש לו ילד חולה והוא שוכב בבית חולים, ואתה כבר נכנסת לסרט. אתה כבר נמצא בתוכו ורואה את הבית חולים ורואה את האינפוזיה ורואה את הזונדה, אתה רואה את הכל. נדלקה לך נורית בלב, אומר, וואי זה מסכן. איך מחבים את השלטר? נותנים לו 20 שקל, תק נכבה. אז זה לא בגלל שאתה מתכוון לעשות לו טוב. יש לך מצוקה פנימית, תק, אני אתן לו 20 שקל, אני מחבא את התקע. אומר חובת הלבבות, הרבה פעמים שבן אדם עושה טובה, הטובה היא לא בשביל חסד ולא בשביל רחמים, להשתקת הבעיה הפנימית שלך. רבותיי, אחד עושה פנצ'ר. אתה עושה פנצ'ר, אומר מסכן, מה ליהודי מבוגר, תראה, 12 וחצי בלילה ז'בוטינסקי, השם ירחם. צ'ק, אתה עוצר את הרכב. מה זה? היית הולך הביתה, יושב בבית, שותה קפה, אומר, מי יודע מה הזקן הזה, נבח, מי יודע מה איתו? מי יודע אם מישהו עצר לו נבח? אתה נושא מקלחת, אתה קורא לנו, רגע, הזקן הזה מסכן. ושבוטינסקי, מי יודע, 2:30, עוד לא תקוע שם. במקום להתהפך ב-2:30, בוא נגמור את זה ברבע לאחד. אז זה לא בעיה בגלל שאתה רוצה לעשות לו חסד. אחרת זה תקוע לך במנוע כל הלילה. אז בשביל מה תתהפך ימינה שמאלה? בוא נגמור את זה עכשיו. אומר חוי וסלבובס, לפעמים החסד שאתה עושה הוא לא חסד ולא רחמים. המצפון הפרטי שלך, המצוקה הפנימית שלך, היא הגורמת לך לעשות את החסד הזה. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב. ונאמר, לא כמו חובת הלבבות, נאמר כמו המלבים, שזה לא חסד אלא רחמים. ראית בן אדם עם פנצ'ר, אתה נותן לו בבקשה לעזור לו, אתה מרחם עליו. התינוק שבוכה זה לא בגלל שאתה לא סובל רעש, כי אתה מרחם על התינוק, אמא שלו הלכה. העני הזה שבא כאן בתוך בית הכנסת, אתה מרחם עליו, הוא מסכן, יש לו 100,000 דולר חובות, אתה נותן לו. מה זה? נאמר שזה לא חסד, זה רחמים. אז מה זה חסד? אם זה רחמים, מה זה חסד? רבותיי, נלמד פשט חדש בעולם החסד מהו. אתם יודעים מה ההבדל בין חסד ורחמים? אני אגיד לכם דבר פשוט מאוד. חסד זה כשבן אדם עושה טובה למישהו בלי שהוא נדרש לעשות את הטובה. זה חסד. אם מישהו בא אליך לבקש, זה כבר רחמים, זה לא חסד. אם בא מישהו אליך אומר, שלום, נתקעתי, אני רוצה ארוחת ערב. למה אתה נותן לו ארוחת ערב? כי הוא ביקש ארוחת ערב. זה לא חסד, זה רחמים. בא מישהו אומר, אין לי איפה לישון, נתן לו איפה לישון. מה זה? זה רחמים. בא בן אדם צועק, אני מצוקה אחרי 5 ילדים, אתה נותן לו 100 שקל, מה זה? אתה מרחם עליו. מה זה חסד? חסד פירוש הדבר שאני עושה פעולה בלי שנדרשתי אליה, זה חסד אמיתי. קראתי בעיתון שהבן של מוישה התארס. עוד לפני שמוישה יבוא אליי. מוישה, מה זה טוב? שמעתי שהבן שלך התארס, קראתי בעיתון הבוקר. מוישה, יש לי 50,000 שקל בצד, אני צריך אותם רק עוד 30 שנה. קח אותם, שיהיה לך. איך קוראים לזה? חסד. זה חסד. אתה יודע שמוישה מחתן, הוא התארס, הרס את הבן שלו. אתה שואל את מוישה, מוישה, מתי חתונה? אומר, בעזר השם, ראש חודש שבט. מוישה, יש לי בדירה 4 חדרים ריקים. הילדים התחתנו 4 חדרים ריקים. מוישה, כל מי שאתה ראה את העניין כסגור, 4 חדרים אצלי. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה?
חסד. אתה אומר לו, תשמע, אתה עוד לפני שאתה פונה, כי אם הוא פונה אליך זה כבר לא חסד, אם הוא פונה אליך זה כבר הוא מתפל אצלך את מידת הרחמים. חסד, פירוש הדבר, אני מיוצמתי הולך ואומר, בוא אליי, אתן לך כסף, אתן לך חדרים, בוא אני מזמין אותך לאכול. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, איוב, אתה יודע מה הוא איוב? איוב הוא לא בעל חסד, אתה יודע מה הוא איוב? בעל אור רחמים. כל מי שבא אליו הביתה, בבקשה תיכנס. מה אתה רוצה לאכול? לחם. מה אתה רוצה לאכול? שניצל. מה אתה רוצה לאכול? קוסקוס. בבקשה. כל מה שביקשו ממנו הוא נתן. מה זה? חסד, זה רחמים. נויח לא עשה כלום בלי שביקשו ממנו. באו לה ואמרו לו, אבא שלך צריך עזרה. בבקשה. סבא שלך צריך עזרה. בבקשה. הקדוש ברוך אומר לו, שמע, העולם צריך עזרה. בבקשה. אז מה הוא עשה? רחמים. זה מה שהוא עשה. כל הפעולות שלו היו רחמים ולא חסד. אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, אתה לא הגעת לחוצי שיעור של אברהם אבינו. אתה יודע למה לא הגעת לחוצי שיעור? כי אברהם אבינו לא עבד על הכנוס הסורחים. במצווה הכנוס הסורחים זה כשבן אדם בא אליך, מה שהוא רוצה לאכול אתה נותן לו, קיימת מצווה. אתה נותן לו מיטה לישון, קיימת מצווה. זה לא רחמים. אברהם אבינו היה עמוד החסד. מה זה חסד? לפני שבאו אורחים, הוא הלך לחפש אורחים. כשבאו אורחים אמרו לו, מה הם רוצים לאכול? אמר, אם זה מה שאתה רוצה לאכול, זה רחמים אם אני אתן לך את זה. אני אתן לך לאכול את מה שלא ביקשת. אם את מה שלא ביקשת, אז מה זה? זה כבר חסד. אברהם אבינו היה עמוד החסד, הוא לא היה עמוד הרחמים. הדברי חיים מצאנז, שבא מישהו ודפק בבית הכנסת ואמר, אני אוסף צדקה בשביל בן חולה, הוא ניגש אליו ונתן לו 100 שקל. חזר למקום והלך ונתן לו עוד 100 שקל. מה זה? הוא אומר, 100 שקל הראשונים זה בשביל הרחמים, 100 שקל השניים זה בשביל החסד. אחרי שנתתי לו והשתקתי את המצפון, הרחמים השתתק, עכשיו אני נותן עוד 100 בשביל מידס החסד. כשהוא לא ביקש, זה מידס החסד. רבותיי, למדנו מכאן יסוד. מידת החסד זה כשאתה לא מבקש. מידת הרחמים זה שאתה מבקש. אולי על פי זה אפשר להבין. אולי. כמובן בדרך הדרוש. אצל נוח כתוב. אמרנו את זה בראש השנה. ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים. אם אתה כל הפעולות שלך ברחמים, אז הקדוש ברוך הוא במידה כנגד מידה, מתפל נגדך את מידת הרחמים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו להסבר נפלא. מה, מה, מה? גם חסד, גם רחמים זה עם תמורה. ודאי שגם רחמים זה עם תמורה. כן. אתה תרחם עליו, אתה תיתן לו כסף ותקבל על זה שכר. ודאי שאתה תקבל על זה שכר. ודאי שאתה תקבל, אתה תהיה בעל הרחמים. זה מעלה יותר חשוב, אבל מה שחסד. למה? כי חסד אני נותן לו בשביל לקבל ממנו. לא, אתה נותן לו כדי לקיים מצווה של והלכת בדרכיו. וזה מה שאני רוצה לומר בשלב הבא. אברהם אבינו הולך לחפש אורחים. למה אתה מחפש אורחים? אתה מצווה על הכנוס הסורחים, רק שיבואו אליך. אברהם אבינו רצה לדבוק במידת החסד. מה זה חסד? אומרת התורה, והלכת בדרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מהו חנון, אף אתה חנון. מהו גומל חסדים, אף אתה גומל חסדים. רבותיי, אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא זן את העולם. אזן את העולם כולו בטובו, בחן ובחסד וברחמים. מה זה חסד וברחמים? הקדוש ברוך הוא זן את העולם כשמבקשים ממנו, והוא זן את העולם כשלא מבקשים ממנו. איך אתה אומר בנשמת כל חי? המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם, עוד לא היה כאן אחד שביקש ממנו משהו.
הוא ברא את היום הראשון, שמיים וארץ, את היום השני, הפריד מים עליונים, מהיום השלישי, לענות, מישהו ביקש ממנו? לא, אז מה הוא עשה? חסד. לאחר מכן שבני אדם ביקשו ממנו והוא זן אותם, אז זה הפך להיות הזן את העולם כולו בחן ובחסד וברחמים. שצועקים הוא מבקש, ולבני עורב אשר יקראו. מה הם עושים? צועקים. אז הקדוש ברוך הוא מרחם ונותן להם. מה עושה אבא של העורב? הוא לא צועק לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נותן לו אוכל גם בלי זה. אז הקדוש ברוך הוא זן את העולם בחן ובחסד וברחמים. עם אלף פני הדברים רבותיי, בסייעתא דשמיא, הגענו להבנה נוספת. הסברנו שאברהם הבינו מידתו חסד לחפש לתת. למה? כי אברהם הבינו רצה לדבוק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. והלכת בדרכיו זה ללכת בדרכו של הקדוש ברוך הוא שנותן ונותן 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 ומדרך הטוב להיטיב. בזה הלך אברהם הבינו. אברהם הבינו מצד מרצוות הכנסת אורחים שבא מגדר הרחמים, אם לא באים לבקש ממך, אתה לא צריך לעמוד בקצה הרחוב לבקש אורחים. אומרת התורה, וישא אברהם משם. למה הוא נסע? הוא ראה שאין אורחים. אין אורחים, אתה לא מצווה? מה אתה עובר דירה? אומר אברהם, נכון, אני לא מצווה על הכנסת אורחים. על והלכת בדרכיו, אני מצווה. אני רוצה ללכת בדרכו של הקדוש ברוך הוא, והלכת בדרכיו. הוא נותן גם אם אין אנשים הוא מחפש לתת. כי מדרך הטוב להיטיב זה המידה של הקדוש ברוך הוא. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא הגענו לנקודה, ובזה בעזרת השם נסכם את הדברים. ישנו ירושלמי, הזכרנו אותו כבר פעם בשיעור פה. הירושלמי מספר סיפור, מעשה ברבי שמעון בן שטח. רבי שמעון בן שטח עבד קשה לפרנסתו. הוא עבד בפשטן, פשטן זה מעבודות הקשות בעבודת האדמה. עבד בעבודה של פשטן. לא רק שהוא עבד בפשטן, הוא גמר את העבודה, סחף את הדברים על הגב, ללכת הביתה. התאגדו כל התלמידים שלו והחליטו לעשות פעולה. קונים לו רכב. רכב. לא היה להם כסף יד ראשונה, כאשר קנו יד שלישית במצב טוב. מה הלכו לקנות? חיפשו. מצאו שלט על חמור אחד למחירה, חמור יד שלישית, בלי הרבה קילומטראז'. לא, באו לסוחר, אמרו לו כמה אתה רוצה? אמרו, 1,000 רובל. אני יודע, 1,000 זהובים. בבקשה, סגרו את זה בתשלומים, נתנו צ'קים לתלמידים, קנו לרבי שמעון משט החמור. אבל החמור היה מתונף כולו. מתונף כמו הבעל הבית שלו. מלוכלך מלמעלה, בוץ, ימינה, עוקף, הכל מלוכלך. לקחו אותה, אתם נעדים לשירותי פולישווקס. הכניסו אותו בתוכו, רכסו אותו מכל הסימונים, שמו לו כזה ריח על האוזן, שיהיה ריח טוב בתוך הרכב. בקיצור, באו לרבי שמעון בשטח, הוא אומר, רבה, אל תשאל מה מצאנו. מה מצאתם? מה מצאנו? ששטפנו את החמור, מצאנו על העוקף אבן יקרה. בהתחלה חשבנו סתם מחזיר אור. ניגשנו לשמי אבנים טובות. הוא הסתכל על האבן, אומר, רבותיי, זה 20 מיליון דולר. 20 מיליון דולר אני משלם על האבן הזאת. זה אני משלם, אם תיסו לאנטוורפן, קבלו הרבה יותר. 20 מיליון דולר, פה אני משלם. וואו. באו לרבי שמעון בשטח, אומר, רבה, לא רק קנינו אותו, נהיית מיליונר, מיליארדר. תוכל לבנות ישיבה וכולל ומעונות יום ומעונות לילה וגני ילדים ובית ספר וסמינר. באורך השם, הכל אתה יכול לפתוח, גם סיכון זוגות צעירים. אמר להם רבי שמעון בשטח, קחו את האבן, תחזירו אותה לגוי. אמרו לו תלמידיו, רבי, מה זה? אתה לימדת אותנו. גזל, עקום, אסור. טעות הגוי, מותרת. אז מה אתה רוצה? אמר להם, כלום אתם חושבים שרבי שמעון בן שטח רוצה להשאיר? אתם חושבים שאני רוצה להיות מיליונר? רבי שמעון בן שטח אינו חפץ, אלא לקדש שם שמיים. לכו תחזירו את זה לגוי. החזירו את זה לגוי, אמר הגוי, ברוך אלוקי שמעון בן שטח. ולקח את ה-20 מיליון דולר והכניס לכיס. רבותיי, אתם יכולים להגיד לי מה קשור פה ברוך אלוקי שמעון בן שטח? תגיד ברוך שמעון בן שטח. איך הכנסת פה את האלוקים? מה קשור אלוקים? מה הכנסת פה אלוקים? מה אתה אומר ברוך אלוקי שמעון? תגיד ברוך שמעון בן שטח. מה התשובה? אומר אותו גוי, תשמע, בן תמותה לא עושה דבר כזה. לא יכול לעשות דבר כזה.
20 מיליון דולר שאתה יכול לקחת בכיס, זה שמחך את החמור בכלל לא יודע, יכול להיות שזה בכלל לא שלו, כי זה אצלו יד שנייה, יכול להיות שזה אחד מאבו דאבי שכבר זיכרונו לא לברכה, כבר לא נמצא פה. הוא קנה את זה מהיורשים שלא יודעים מה שיש שם. פתאום באים לו, מצאנו בעקב, הוא מבית, זה שלי, תחזירו לי. אומר אותו גוי ברוך אלוקי שמעון מצ'טח, זה לא יכול להיות מצד בן אדם בן תמותה. מוכרח להיות שמאחורי המעשה שלו נמצא האלוקים, בלי שיש בו אלוקים, הוא לא עושה את זה. ברוך אלוקי שמעון מצ'טח. רבותיי, אבי מלך, בחיים שלו לא ראה דבר כזה. שבן אדם לוקח 50 פועלים, חופרים באר, ושמים שלט. יכולים לשתות כמה שרוצים, רק לברך שהכל נהיה מדברו לפני, ובורא נפשות אחרי. אין צורך לשים כסף במתכן. עוברים אנשים, לוקחים גלון עם מים. בא אבי מלך, אומר, רגע, רגע, מה הולך פה? אנחנו מי ברק. אנחנו לוקחים על כל, איך קוראים לזה? קור. לוקחים שבע, כמה זה עולה? 12 שקל קוב. 12 שקל קוב. נו. תגיע, תתפשר איתם. 13, תגמור באמצע, נו. הולך, אומר אבי מלך, איך יכול להיות? עומדים בני אדם חופרים בארות, אתה יכול לקחת כמה קובים שאתה רוצה, לא משלם. עומד ליד השלט, אומר שהכל יהיה מדברו, מתחיל שמחת בית השואבה. מה זה אומר? לא משלמים שום דבר, כל אחד לוקח מה בא לו? מה זה? מאיפה הבאת את זה? אומר אבי מלך, אתה הורס לי את כל החינוך. אני חינכתי בממלכה שלי, שאצלי דבר אחד לא משלמים, אוויר. חוץ מאוויר משלמים על הכל. אתה חופר בארות, פותח אותם ושם שלט. אז אם היית חופר בארות, והיית לוקח כסף על זה, אני מבין. אתה רוצה להתפרנס, אתה חופר בארות, בסדר גמור. בא מישהו מתדלק, אתה לוקח כסף, בבקשה. לחפור בארות בלי לשלם, איך יכול להיות דבר כזה? אומר לו אבי מלך, אתה יודע מה? בוא נכרות ברית. למה נכרות ברית? כי אלוקים ממך. הפעולות שלך זה פעולות של אלוקים. אלוקים נותן לנו שמש בלי תשלום, ואוויר בלי תשלום, ומים בלי תשלום, ואוויר, מה שאתם רוצים בלי תשלום. אומר אברהם, הקדוש ברוך הוא מוריד גשם בלי תשלום, אני מביא מלמטה מים בלי תשלום. למה? כי אני רוצה לקיים את המצווה של והלכת בדרכיו. הוא נותן ונותן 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 בלי תשלום, אז אני נותן ונותן בלי תשלום. אומר לו אבי מלך, אני רוצה לכרות איתך ברית. למה? כי אלוקים ממך. אתה איש שהקדוש ברוך הוא איתך ביחד. ברוך אלוהי כאברום, אני רוצה להיות איתך ביחד. זה אברהם אבינו. רבותיי, אחרי שאברהם נפטר, אבי מלך כבר אין לו עם מי לכרות ברית. סתם את כל הבארות, אומר, נגמר התופעה הזאת בלי כסף. אין! על חנייה משלמים 3 שקל ל-10 דקות, גם על מים ישלמו. אין דבר כזה. יצחק אבינו, ברוך השם, מתעשר. אומר לו אבי מלך, לך מפה. לך מפה! לך, אני לא רוצה אותך פה. הוא הולך, ברוך השם. לפני שהוא הולך, הוא אומר, בוא בבקשה, בוא נחפור בחזרה את הבארות. נחפור את הבארות! נמלא אותם מים, מכולם יהיה להם מים בחינם. ישתו, יברכו שהכל יהיה מגברו, יהיה מים בחינם. חופרים את הבארות שהם שתמו, חושפים עוד בארות. תגיד, בשביל מה אתה חופר בארות? אתה יכול להסביר לי בשביל מה אתה חופר בארות? אתה הולך מפה. מילא תגיד, אתה גר פה, אבל אתה הולך מפה, מגרשים אותך. הולך וגר בנחל גרב. לפני שאנחנו יוצאים, מעמיסים את הכל על המסעית של אבי הובלות, עולים לעבור לנחל גרב, רגע, לפני שהולכים, בוא נחפור בארות מהר. מה זה, בשביל מה זה? לתת להם, שיהיה להם מה לשתות בחינם. ישתו בחינם, נחפור להם בארות. באים הרועים של גר, מכניסים לו מכות, אומרים, מכות, ועוד באר. מכות, עוד באר! מה זה? בא אבי מלך ואומר, תשמע, אלוקים איתך, אומר, תשמע, אתה לא בן אדם. אתה אלוקות! הקדוש ברוך הוא נמצא מאחורי המעשים שלך. ברוך אלוהי כיצחוק! מאחוריו נמצא הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לכרות ברית איתך. למה? כי אלוקים איתך.
רבותיי, אצל יצחוק זה הרבה יותר מאשר אצל אברהם אבינו. אתם יודעים למה? כי אברהם אבינו חפר בארות איפה שהוא גר. יצחק אבינו חפר בארות, אתה יודע מתי? כשזרקו אותו מגרר הוא חפר להם בארות. מה עושה כאן יצחק אבינו? יצחק אבינו מקיים את המצווה של והולכתו בדרוכוב. אתם יודעים איזה הלכת בדרוכוב? יש לקדוש ברוך הוא גמילות חסדים נוספת. אדם הראשון אחרי שהוא חטא, אתה יודע מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? מה עשה לו? קוטנות אור. הוא חוטא, אתה עושה לו קוטנות אור? הוא חוטא, אתה עושה לו קוטנות אור? תשאיר אותו ככה. מה אתה עושה לו קוטנות אור? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיטיב גם עם מי שנותן לי, כביכול, מה, אני נותן לי, לא, עושה לי לא טוב. גם מישהו שעושה לא כמו שאמרתי. מה אתה חושב שאני אעניש אותו? אני מיטיב גם עם מי שלא מתנהג כמו שצריך. למה? כי מדרך הטוב להיטיב, הוא פגע בך, הוא אכל מעץ הדעת, אז לכן מה? לכן אני אשאיר אותו ככה? ויעש השם לאדם ולשתו כותנות אור וילבישם. שהקדוש ברוך הוא עושה חסד בבריאה, ודאי שזה חסד. המנהג הוא לא מבחסד, אבל החסד היותר גדול בבריאה. כשחוטאים והקדוש ברוך הוא ממשיך להשפיע, זה החסד הכי גדול בבריאה. אומר יצחק אבינו, הם גירשו אותי מפה. גירשו אותי מפה, מה אני צריך לעשות? נסתום את כל הבארות, אני אסתום אותם. מה הולך יצחק אבינו ועושה? לפני שאני הולך, אני רוצה לפתוח את הבארות. בשביל מה אתה פותח להם את הבארות? תשאיר את זה ככה, זורקים אותך שיחנקו. מה אתה פותח להם בארות? אומר יצחק אבינו, ויעש השם אלוקים לאדם ולשתו כותנות אור וילבישם. אם הוא עושה להם כותנות אור אחרי שחטאו, יש מצווה של והולכתו בדרוכו. מה זה והולכתו בדרוכו? אם הוא אחרי שחטאו לו, אחרי שפגעו לו, הקדוש ברוך הוא מלביש אותם בכותנות אור. אומר יצחק אבינו, אחרי שפגעו בי, אחרי שזרקו אותי, מה אני הולך לעשות? הוא הולך לחפור את הבארות של המים. בשביל מה? למי אתה משלם? והלכת בדרכיו. אברהם אבינו הלך בדרכיו במידת החסד. יצחק אבינו הלך בדרגה יותר גבוהה. מה עשה יצחק אבינו? גם כשפגעו בו, הלך יצחק אבינו ופתח בארות. לא בכדי, כותב הרמח"ל בספרו דרך עץ החיים. חייב אדם, כותב דרך עץ החיים לרבנו הרמח"ל, חייב אדם לשבת עם עצמו שעה ביום, כך הוא כותב, ולחשוב מפני מה בחר הקדוש ברוך הוא באבות הקדושים, מפני מה בחר הקדוש ברוך הוא במוישה רבינו להיות נותן התורה, מפני מה בחר הקדוש ברוך הוא בדוד המלך. רבותיי, מתבוננים בדרכי אבות, רואים מה זה חסד לאברום, כמה הוא רץ לעשות חסד עם אחרים, כמה הוא חיפש לעשות חסד, זה לקיים את המצווה של והולכתו בדרוכו. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב? רחמונו איתקלון זה חוסי דאברום רחימו, שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו את הזכויות של אברהם אבינו, יחוס וירחם עלינו. כל כך הרבה אסונות בשבוע הזה, כל כך הרבה אנשים נאנקים תחת צרות, תחת איסורים, תחת מחלות, תחת פיגועים, תחת פצצות, תחת רחמון אליסטן מה שמתרחש כאן. נעשה חסד אחד עם השני, נדבוק במידת החסד של הקדוש ברוך הוא, שמיטיב ומיטיב ומיטיב, ונזכה שהקדוש ברוך הוא ייטיב איתנו עד הגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.